שמישהו בבקשה יטיל פצצה אטומית על הכנסת ופשוט נתחיל את הכל מחדש. מפלגת העבודה. איך נפלו גיבורים? פעם משלתם על המדינה ברודנות מוחלטת, ותראו לאן הגעתם. רק כדי שבכלל תעברו את אחוז החסימה, אתם חייבים להתמזג עם מרץ הפוסט-ציונית, ועם גשר נצר לבית ליברמן. ממש מפלגת פרנקנשטיין אפילו על השם שלכם, העבודה גשר מרץ. אתם אפילו לא מנסים להעמיד פנים, שאתם לא אוסף מפלגות בלי שום קשר ביניכם. הרלוונטיות שלכם פרח עם הרוח. כל הכבוד שהצלחתם לצרף את אורלי לוי אבקסיס. אני בטוח שהמנדט היחיד שהוסיף ממש עזר לכם. אבל מי בכלל יכול לצחוק עליכם? בטח לא הדתיים הלאומיים. קבלו את מפלגת ימינה, בראשות נפתלי בנט, מיני ביבי בלתי מוצלח עם כל השאיפות של ביבי ובלי היכולת והמיומנות. מעולם לא הייתם מדמיינים שיש מספיק מקום לכל כך הרבה פילוג ומחלוקת בימין הדתי לקיים 4 או 5 מפלגות, כולן רבות אחת עם השנייה, ואפילו לא הספיקו להכניס את כולן תחת אותו קורת גג. והרב רפי פרץ, בבקשה תחזור לבית הספר. למה בכלל יש לדתיים לאומיים ג'וק בראש למנות מנהיגים בלי שום ניסיון פוליטי? ואל תחשוב ששכחתי אתכם עוצמה יהודית. אתם ממשיכים לבזבז קולות לימין כי יש לכם יותר כבוד משכל. אילו בן גביר היה שר צבא, הוא מעולם לא היה נסוג משום מערכה כי זה לא היה מכובד. כשכל החיילים ימותו, רק שהכבוד יישאר בשלמותו. ואז יש את הפרנקנשטיין האחרון שלנו, מפלגת המרכז כחול לבן. בואו נדבר בכנות. אתם לא מפלגת מרכז. אתם לוקחים אנשים מהימין, ואנשים מהשמאל, ואנשים שבכלל אין להם שום זהות פוליטית ידועה, שלכולם אין ביניהם שום מכנה משותף חוץ מרצון להפיל את ביבי, וחושבים שאם עושים מזה ממוצע, אז ניתן לקרוא לזה מרכז. אתם בכלל לא כחול לבן. אתם קדימה 2.0 וגורלכם יהיה זהה לזה המקורי. אני לא זוכר מי עומד בראשות יהדות התורה, לא אכפת לי, כי זה לא משנה. אתם מדברים אותו דבר, ומתלבשים אותו דבר, עם זקן באותו אורך. מתכוון השיבוטים. כל מי שדתיותו הוא אינו 100% בדיוק כמוכם, הוא בגדר פושע, וחוטא, וכופר, ואפיקורוס, ומי שחילוני, הוא בכלל שונא תורה ועמלק ונאצי. אתם מפלגה חסרת אידיאולוגיה. לא אכפת לכם מארץ ישראל, ולא אכפת לכם מעם ישראל. כל מה שאכפת לכם, זה שיתנו לכם כסף לישיבות, ויפטרו אתכם מצה"ל, לא משנה מי יושב בממשלה. השם ישמור שהבוחרים שלכם ירצו לחנך או לפרנס את עצמם. וש"ס, יהדות התורה, נוסח ספרד ועדות המזרח. בהובלת אריה דרעי, הכלב ששב אל קיאו, לקקן של ביבי ממדרגה ראשונה. דמיינו לעצמכם שמה שנתן אשל אמר על הספרדים היה נאמר על ידי מישהו משום מפלגה אחרת. הייתם צועקים אפליה וגזענות ובצדק. הדג הזה מסריח מהראש. ומה עם הליכוד? הליכוד מת. הוא לא קיים. יש רק את ביבי ו70 הגמדים. כל אחד לקקן גדול יותר מחברו. ביבי הוא מושחת, רמאי, שקרן ואגואיסט. בקיצור, החיה הפוליטית המושלם. דיקטטור לכל דבר. כל מילה שלו הוא תורה מסיני, ואם הם מעיזים לסטות מילימטר מהקו, מיד מטיחים בך שאתה בוגד ושמאלני מסריח. לא סתם הוא דואג שכל מי שמסוגל להוות סכנה למשילותו ידחק אל הצדדים. השד העדתי יצא מהבקבוק, ולא רק שאינכם רוצים להחזיר אותו לתוכו, אתם מנסים לנפץ את הבקבוק לרסיסים. במערכת בחירות בוצנית שמאופיינת ברכילות ותרגילים מסריחים, אתם הכי מגעילים מכולם. ממש הישג. הטרגדיה האמיתית פה זה שאני באמת מאמין שבאמת אכפת לביבי נתניהו מהמדינה יותר מכמעט כל דבר אחר. בעצם יש רק דבר אחד שאכפת לו יותר מהמדינה, וזה ביבי נתניהו. אם יש לו אופציה בין לעשות משהו מזיק למדינה וטוב לעצמו, או טוב למדינה ומזיק לעצמו, 10 מתוך 10 פעמים הוא יבחור במה שטוב לעצמו. ואז אנחנו מגיעים לערבים. ואני אגיד לכם מה, הערבים הם 50% מהאוכלוסייה. מגיע להם שיהיו להם ח"כים ערבים בליכוד, וח"כים ערבים בעבודה, וח"כים ערבים בכחול לבן, וכן אפילו מפלגה ערבית משלהם. אבל לא מגיע להם מפלגה כמו הרשימה המשותפת. אתם לא מייצגים את אף אחד מערביי המדינה. אתם מייצגים את הפלסטינאים.
אתם גיס חמישי במלוא המובן של המושג. איימן עודה הוא מתון, כמו שהפתח מתון בהשוואה לחמאס. ברשימה המשותפת, כל מה שאתה צריך לעשות לחשב מתון, לא לשבח את סמיר קונטאר יימח שמו, וזה לא בדיוק רף גבוה. לערבים מגיע ייצוג יותר הולם מאשר המפלגה של זועבי וזחאלקה וטיבי ובשארה. יש הרבה אנשים החולקים באשמה על המצב הנוכחי שהבחירות חוזרות ונשנות, אבל ללא ספק רוב האשמה נופל על אביגדור ליברמן. אביגדור, המשטרה צריכה לפתוח נגדך עוד חקירה בגין הסתה על כל הגשרים שאתה שורף. הפכת את ישראל ביתנו למסורה פוליטי. כשהפרשנים מדברים על הגושים בכנסת, הם מזכירים את גוש הימין, את גוש המרכז-שמאל, ואז אולי את ישראל ביתנו, הקוץ בישפן של כולנו. תבינו טוב, אין לי בעיה עם קיימות המפלגות עצמן. מה שגורם לי בחילה זה הח"כים. הם לא שווים פרוטה ואף לא חצי פרוטה. אילו הם היו עולים באש, לא הייתי משתין עליהם. בקיצור, נמאסתם!